מחלת יעקב קרויצפלד נחשבת לאחת הקטלניות ביותר, כשהחולים בה מתים בתוך חודשים אחדים. כעת הטיפול הניסיוני הראשון בעולם יוצא לדרך דווקא בישראל. פרשנית הבריאות שלנו, הילה אלרועי, עם החולה הראשונה שהחלה בטיפול. הדס, אני מתחילה עכשיו להזריק את התרופה. אוקיי. כואב? קצת קשה לראות מבעד למסכות דרך הכאב על פניה של הדס והמתח בחדר, אבל כך נראית תקווה. מישהו מרגיל. יופי. תקווה לחיים המשותפת להדס ולעוד אלפי חולים בארץ ובעולם, ובעיקר תקווה למי שעדיין לא יודעים שנגזרה עליהם גנטית, המחלה שמוגדרת אחת המחלות הקטלניות ביותר לבני אדם. עוד נחזור לרגע הזה של טיפול בתרופה ניסיונית ראשונה למחלת יעקב קרויצפלד, אבל נתחיל עם הדס. מתי ידעת שיש לך יעקב קרויצפלד? הכל התחיל לפני חודשיים. ובבת אחת. העולם השתפך. ככה פתאום, בגיל 45, אישה פעילה, אימא לשני ילדים, מורה לאנגלית, מקבלת תוצאות MRI שהן גזר דין מוות. פרצתי בבכי, כי אני מכירה את המחלה הזאת מדודה שלי. ובכיתי את חיי, חיבקתי את מיקי חזק, ובכיתי. לבית החולים איכילוב מגיעה הדס מלווה בבעלה ובאחותה כדי להשתתף במחקר הראשון בעולם לטיפול במחלה. מחלה שתוקפת את המוח וגורמת במהירות לדמנציה, פגיעה בתפקוד המוטורי, קושי בדיבור, בראייה, וגורמת למותם של החולים בה בתוך חודשים ספורים. הרבה אנשים מכירים את הקרויצפלד יעקב בתור הפרה המשוגעת, אבל אנחנו לא מדברים על המחלה הזאת, אנחנו מדברים על הקרויצפלד יעקב הגנטי. נכון. אז מחלת קרויצפלד יעקב היא מחלה ניוונית של המוח, כלומר היא פוגעת בתאי המוח וגורמת לפגיעה בתפקודי המוח. לא במקרה נבחרה ישראל לשמש אחד מיעדי המחקר לתרופה הגנטית החדשה. צבר החולים הגדול ביותר בעולם קיים כאן, בארץ. בשנים שאני נוירולוגית ראיתי המון חולים עם מחלת קרויצפלד יעקב, והם כולם נפטרו. מחלה נפוצה בקרב יוצאי לוב וטוניסיה, שחלקם נושאים את המוטציה הגנטית שגורמת לקרויצפלד יעקב. כמו במקרה של הדס, היא טריפוליטאית, מוצאה לובי, והיא הראשונה בישראל שמקבלת את התרופה הניסיונית החדשה. הייתה שוכחת את השם של הילד, הייתה שוכחת את החומר, הייתה קוראת מדף ולא מצליחה לקרוא את האותיות. הרופא משפחה התקשר אחרי 3 ימים, ואמר שיש תנודות מאוד חריגות, כאילו ניוון במוח. אל תלחצו, תבואו עוד שבוע, תבדקו. נלחצנו, באנו באותו יום לרופא פרטי, והוא שש בעצם שרשום יש חשש למחלת קרויצפלד יעקב. עד עכשיו לא היה שום טיפול שיכולנו להציע בשום צורה שיש לו אפילו פוטנציאל לשנות משהו, אלא רק להקל על סימפטומים. משהו להרגעה, משהו לשינה, נגד כאב אם צריך. לא יכולנו לשנות שום דבר שקורה ב-one-way ticket הזה שהם קיבלו. וזאת הפעם הראשונה ever בעולם שיש טיפול כזה. אם הניסוי יצליח, התקווה היא שהטיפול החדש יוכל לעצור את התפתחות המחלה או לפחות להאט את קצב ההתקדמות שלה אצל מי שכבר פיתחו תסמינים. פגיעה באיזשהו חלבון שנקרא פריון. זה חלבון שנמצא באופן תקין אצל כולנו בתאים, אבל יש לו איזושהי צורה מרחבית מסוימת שהיא התקינה. ומאיזושהי סיבה שאנחנו לא יודעים אותה, הוא יכול לעבור שינוי מרחבי, והשינוי הזה הופך אותו בעצם לחלבון פתולוגי, חלבון לא תקין. ואז הוא מדביק מהר מאוד. בדיוק, ויש לו תמונה מאוד מעניינת, שבה ברגע שהוא פוגש חלבון פריון תקין, הוא הופך אותו ללא תקין.
דוקטור עומר מזריקה את התרופה ישירות למערכת העצבים המרכזית דרך תעלת השדרה, משם תגיע למוח. אז עכשיו סיימנו עם הזריקה של התרופה. זה יקרה פעם ב4 שבועות, 4 פעמים. ואנחנו עכשיו הדס צריכה לקום, היא צריכה להסתובב, כדי שהתרופה תגיע כמה שיותר טוב לתוך המוח. אחת השאלות המאוד חשובות זה באמת מתי ולמה אדם שנולד עם המוטציה חי חיים רגילים, בריאים לחלוטין, ומה גורם לו אותו שינוי שפתאום הוא יפתח את אותם חלבונים לא תקינים שידביקו וכן הלאה ויגרמו למחלה. כאילו מה, טריגר? בדיוק, וזו שאלה מאוד מאוד חשובה בהיבט של טיפול. מתי לתת אותו? מי האנשים שהם בסיכון לפתח את המחלה? החיפוש אחר הסימן הראשון של המחלה אצל נשאים הוא אולי מילת המפתח ברפואה המודרנית. לנסות ולזהות סימנים מקדימים ולעצור אותם. במקרה של יעקב קרויצפלד זה לעצור מחלה קטלנית עם 100% תמותה. אנחנו חיכינו למחקר הזה המון זמן, ובאמת כולנו כאן בצוות באמת בהתרגשות אמיתית. הלוואי וזה יצליח. עכשיו